זאת אפרת, אשתי המקסימה ואימא נהדרת לתשעת ילדינו. היא בתחום העיצוב כבר למעלה מ-15 שנה. היא פשוט אוהבת לעצב הכל, מעיצוב בתים והומסטיילינג לעיצוב חללים ועיצוב אירועים. אבל מעל הכל, כאהבה גדולה שלה זה עיצוב שולחן לכבוד שבת וחג. זהו בעלי היקר גדליה, מי שנותן לי את הגב לעשות את מה שאני אוהבת. שותף אמיתי. הוא רב קהילה ועוסק בייעוד זוגי ואימון אישי. אבל מעל הכל, הוא אוהב לנהל את שולחן השבת והחג. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא. שבמקרה זה גם פרשת הבר מצווה שלי. נכון. אנחנו פוגשים את עם ישראל ערב כניסתם לארץ ישראל. הם עומדים לשני ערים, גריזים ועיבל, ושם הם מקבלים את הברכות והכללות. פרשה שלא פשוט לשמוע אותה. את הברכות תמיד קל ונעים לשמוע ולקבל, אבל הכללות זה דבר שקשה לשמוע. בכל אופן, אתה מכיר את הביטוי מאז יצא מתוק. בטח יש איזה משהו טוב שיוצא מהכללות האלו? אני חושב שמהכללות אפשר ללמוד את החשיבות של שמחה. וואו, זה לא קפיצה גדולה מדי מכללה לשמחה? בכללות כתוב, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך, בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. אפשר לעבוד את השם ולעשות הכל, אבל אם אין שמחה, זה אחד הדברים שמביא לידי גלות. השמחה זה הכוח, זה הנשמה שדוחפת את הפעולות שלנו. אז מה הכוח הזה של השמחה שיכולה כל כך להשפיע? השמחה זה מפתח להמון דברים. השמחה, דבר ראשון, מאפשרת לנו להתגבר על דברים שליליים שיש לנו. זה כוח שמניע אותנו לדחוף את עצמנו לשיפור עצמי, לעזור לעצמנו, לשינוי אישי. וכמובן, הוא גם קשור לאושר. איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. אז איך אנחנו נהיים שמחים? טיפ פשוט. לחייך. ככה. מורה בארצות הברית עשה ניסוי, וראה שאם הוא נותן לי ילדים עת להחזיק בפה בזמן המבחן, שזה בעצם מדמה חיוך, אז אותם תלמידים הצליחו יותר במבחן. לי הפרשה הזאת תמיד גורמת לחייך. זאת פרשת הבר מצווה שלך, ואני תמיד שמחה להכין לך יום הולדת. אז במקרה, יש לי פה רשימה קצרה של כל מיני דברים. את יכולה לבחור מה שתרצי כדי לקנות לי ליום הולדת. קצר ביותר. אני רציתי לנצל את ההזדמנות ולהראות איך אפשר ליצור בבית אווירת יום הולדת בלי לצאת החוצה. כפי שדיברנו בתוכניות הקודמות, שעורכים שולחן, הדבר הראשון והבסיסי זה המפה והצבע של המפה. כמובן שלארוחה אינטימית צריך גם בקבוק יין, אבל שזה יתאים לכל הצבעים בשולחן, אני לוקחת מפית בצבע סגול, מקפלת אותה למשולש, מניחה את הבקבוק יין במרכז, על הכפל שמאחורה. כמובן גם נרות להשלמת האווירה. אני עושה שייק פירות. פרווה, פשוט מאוד. לוקחים קופסת שימורים של אפרסקים, אפשר גם עם אננס, אפשר גם עם קוקטייל פירות, מעבירים למעבד מזון. מוסיפה גם מים רגילים מהברז. אני טוחנת הכל ביחד. מוסיפה ריץ' קפוא. אני מעבירה לקערה. עכשיו אני שמה את הטעם השני, טעם אננס. אני מערבבת את שתי הטעמים. לטעם השני אני עושה בטעם פירות יער. אני מוסיפה בננה. אפשר גם להשתמש בשמנת מתוקה, מי שרוצה חלבי. אני מוסיפה גם מיץ תפוזים, אם יש טרי זה מעולה. שופכת בערך כוס. אנחנו לוקחים את שתי הקנקלים בידיים ומתחילים לשפוך אותם. אני מארגנת שתי צלחות, עליהם אני עושה את הסידור פירות.
אופן זה יום הולדת, אז אני גם מוסיפה דברים חמודים של סוכריות, פופקורן. אפרת, זה פשוט מדהים. תודה רבה. אני רואה איזה השקעה תשקעת פה. שילובי הצבעים, החיתוכי פירות, וכל דבר שנמצא פה זה משהו שאת יודעת שאני אוהב. בשמחה רבה. היה לי חשוב שתרגיש את השמחה של היום הולדת. אני מרגיש את זה. אבל בכל אופן, אי אפשר יום הולדת בלי ברכה. אז גנה, שיהיה לך חיים ארוכים, עד 120, עם הרבה שמחה וסיפוק. שנמשיך תמיד לחייך ביחד. אמן.